רחפן מבחינתי זה כוח לכל דבר, זה זוג עיניים. לפני חצי שנה קיבלנו דרך הקרן לגוש עציון, בזכות התורמים ב-One Israel Fund, את הרחפן הזה. והרחפן הזה נכנס לנו לתורת לחימה של האירועים ביישוב, של תפעול כיתת כוננות. אנחנו משתמשים בו כל הזמן, הוא כל הזמן פועל. אני מגיע תוך עשרות שניות ואני שם, ותוך כדי שאני שם או המפעיל שלי נמצא שם, אני או כוח אחר חובר כבר לנקודה. הרחפן הזה בנוי מצלמת יום, מצלמת לילה, שעוזרת לנו בכל תנאים. אז אנחנו כבר יודעים מה קורה שם שאנחנו מגיעים, אנחנו לא צריכים להגיע ואז להבין, ואז לגלות שאנחנו הגענו מאוחר מדי. אנחנו מגיעים בזמן, עם המידע האיכותי, יודעים לטפל, שמים את האירוע והולכים הביתה. ועל זה אנחנו רוצים להגיד לכם תודה, כי בלעדיו היינו פחות בטוחים. מטבע הדברים, בגוש עציון יש אתגרים ביטחוניים ופלילים רבים, אירועי פח"ע, הצתות, גניבות ועוד. קרן גוש עציון דואגת להשלמת ציוד החיוני עבור הרבש"צים, כיתות כוננות ומערכי האבטחה ביישובים.